חיים אנו עם הציורים הרוחניים שבשאיפה של נשמת האומה. תרגום. יש לעם ישראל מטרה. המטרה היא רוחנית. היא זהה, אגב, עם מטרת האדם לפי הרמב״ם, שהיא דעת השם. ואצלנו הדעת השם היא דעת השם לאומית. כלומר, אנחנו מראים כיצד אומה היא כל כולה יודעת את השם כאומה, כישות פוליטית, והדבר הזה מהווה דגם לחיקוי וייצוא אצל אומות העולם, ומתוך כך מתעלה ההוויה כולה. בסדר? זה בעצם נקודת המוצא. עכשיו, המטרות האלה מייצרות בנפש שלנו ציורים. ציורים, הכוונה, השקפת עולם. חיים אנו עם הציורים הרוחניים שבשאיפה של נשמת האומה. זה מלווה אותנו. כלומר, גם כשאני חותך מלפפון לסלט, גם אני חי עם הציורים הרוחניים שבשאיפה של נשמת האומה. האם כל אדם שחותך מלפפון חש את זה? לאו דווקא. אבל הרב קוק בוודאי כן. כל מקום, אין לך ספר. איך זה יכול להיות? מה, לא דאגתם לו? זה מזעזע, אתם יודעים. רואים אדם, אין לו ספר, ולאף אחד לא אכפת. הכיצד? הנה עוד אחד. עוד אחד. אולי מחר לא יהיה. טוב. כל מקום שניצוצות אור הללו גנוזים שם, הננו מקושרים אליו בקשר, מה זה כל מקום שניצוצות אור הללו גנוזים שם? כלומר, כשאנחנו רואים איזושהי שעת כושר להוציא אל הפועל את הרעיונות האלה. כן? זה מה שנקרא ציפית לישוע, זה אחת השאלות ששואלים את האדם כשהוא עולה למעלה. כן? הגמרא אומרת ששואלים את האדם אם הוא ציפה לישוע. מברר רש"י, מה זה ציפית לישוע? שיתקיימו דברי הנביאים. והר"ן מוסיף שיתקיימו דברי הנביאים בימיך. זאת אומרת, יש לכל אדם איזה מין צורך כזה לחפש אם יש איזושהי שעת כושר להביא לגאולה. והיו מגדולי ישראל שבאמת עשו את זה, שחיפשו בכל מיני מהלכים מדיניים, תרבותיים אלה ואחרים, הזדמנות להביא גאולה. אז מה שמה, כל מקום שניצוצות אור הללו גנוזים שם, הננו מקושרים אליו. בקשר של נשמה, של חיים, של כל הווייתנו. בין שיהיה מקום זה מקום ממשי מידת ארץ, כן? ארץ ישראל למשל, שהיא נושאת בקרבה את התקוות הגדולות של תיקון העולם. בין שיהיו מעשים שהציורים האלה כמוסים ביסודם, למשל מצוות. בין שיהיו מחשבות ורעיונות, מאיזה מין שיהיו. מי שבא. אז אם כן אתם רואים שהמחשבות האלה, הציורים הרוחניים האלה מצויים בהרבה מאוד מרחבים. כן. אנחנו מקושרים אליו. הננו מקושרים אליו. מה? אל כל מקום שהניסוצות של האור, של אור הללו גנוזים שם. למשל, אם אתה רואה שהאימפריה הבריטית רוצה למוטט את האימפריה הטורקית. אז אתה מתחיל לחשוב, אולי זה יביא גאולה לעם ישראל. נכון? אז אתה מקושר, קשר נפשי, עם הנקודה הזאת. כי שם גנוז איזשהו ניצוץ. מה שקורה בין בריטניה לטורקיה. נכון. אז במה שקורה בין בריטניה לטורקיה, אתה מוצא שם ניצוץ של גאולה. בסדר? יש ניצוצו של גאולה במעשים טובים. בקיום מצוות, ברעיונות נכונים, כל זה, בארץ ישראל. כל המקומות האלה זה הרבה מאוד מאוד מרחבים, אפשר להוסיף, כן? הרב לא הביא את הכל, כן? הוא הביא רק דוגמאות. מרחבים שבהם אנחנו מחפשים ניצוצות. כן? זה דרכם של הצדיקים לחפש ניצוצות. לכן אומר הרב, מי שבא לקוץ או לקוץ סעיפים הללו, מי שממעט את חילם, את כבודם וחשיבותם אצלנו, הרי הוא ממעט את לשת חיינו.
ולנגדו אנו מתקוממים בכל מלוא כוחנו. לשעת זה חיות פנימית. כן, כמו בצמח, יש החלק הרטוב בפנים, זה נקרא לשד. כן. אז אומרת שאי אפשר לומר, תתרכז רק בתחום מסוים של החיים. לא, בכל תחומי החיים אנחנו מחפשים את הניצוצות האלה. בוודאי שאם אנחנו מסוגלים למצוא את זה בתחומים של חול, קל וחומר בתחומים של קודש. בכללותה של התורה הכתובה והמסורה, כלומר התורה שבכתב ושבעל פה, ובהסתרגות כל ענפיה, ספון הציור הרוחני היותר עליון ומקורי של חפץ האומה, מצד מגמת חייה היותר עליונים. כלומר, לפי זה, אסור לוותר על שום פרט, אפילו היותר קטן, של התורה הכתובה או של התורה המסורה. כי בכל פרט, לפעמים בפרט אחד מסוים מאוד ספציפי, שם אני מוצא אוצרות גדולים של תיקון עולם. כן? לכן מאוד חשוב לא לוותר. לא על מנהג, לא על הלכה, לא על דרך ארץ, לא על מחשבה. כל הדברים שמרכיבים את הנפש של יהודי המחובר אל הקודש, כל זה משמש כמאגרים של ניצוצות להביא את הגאולה. לכן אסור לוותר. משל, החפץ חיים, ידוע, הוא החליט שהגיע הזמן לכתוב ספר על הלכות לשון הרע. כתב ספר, חפץ חיים. נשאלת השאלה, למה? לפניו אף אחד לא כתב. לא כתבו ספרים כאלה. פה ושם יש הלכות מפוזרות, ברמב״ם, במגן אברהם, בשולחן ערוך, אבל בצורה מרוכזת, כדיסציפלינה בפני עצמה, כמקצוע בפני עצמו, של הלכות לשון הרע, זה החפץ חיים שחידש את זה. מסביר הרב צבי יהודה קוק, שזאת הייתה שליחות מיוחדת לקראת הגאולה. כי לקראת הגאולה צריך לתקן את הפה. למה צריך לתקן את הפה? זה עניין מיסטי, שלפי הקבלה המלכות נקראת פה, ולכן צריך לתקן את הפה כדי שתופיע המלכות. עכשיו, החפץ חיים, יכול להיות שכשהוא הרגיש דחף לכתוב את הספר הזה, הוא לא חשב בדיוק בכיוון הזה. אבל זה היה מאוד חשוב לו. תגידו, מישהו שאומר, תשמע, הלכות לשון הרע זה לא הדבר העיקרי. זה לא חשוב. אתה מעכב את הגאולה בגלל זה. אתה קוצץ ענף. והענף הזה יכול להיות שהוא הענף שיצמח, שמתוך הכל יתפתח. לכן אומר כאן הרב, בכללותה של התורה הכתובה והמסורה ובהסתרגות כל ענפיה, ספון הציור הרוחני היותר עליון ומקורי של חפץ האומה, מצד מגמת חייה היותר עליונים, בצורה מהירה, בכלל הבנתה והרחבתה, בהגיונותיה, בסגנוני הרצאותיה, בתוצאות השקפותיה על ההוויה, על העולם, על האדם, על היחיד, על החברה, על הטוב ועל הרע, על החיים ועל המוות. כל מה שההבנה וההכרה התורית מתגלה יותר באומה, מתבססת יותר ויותר, נשמתה בקרבה, וכוח חייה מתעלה ומתעדר. זאת אומרת, אתה רוצה שהנשמה תופיע, אז תעסוק יותר בתורה. אבל באיזה תורה? לא בתורה מצומצמת, בתורה שמקיפה את כל תביעות החיים. והמעשים הם הבסיסים החומריים, הנושא הממשי, שהתיאוריה הגדולה הזאת מנחת בהם את אוצרותיה. וכפי אותה המידה שתתגדל ההבנה התיאורית בגדולת ערכה, כן יוסיף להתנוצץ בקרב האומה כולה, האור החבוי אשר במעשים כולם. כלומר, אז מה צריך שיתגדל? ההבנה התורית. מה זה הבנה תורית? מה זה הבנה תורית? אבל מה זה הבנה? העמקה. כלומר, זה לא תורה במובן שטוב נלמד עוד חומר תורני, אלא הכוונה להבין את נשמתה של התורה, למה היא מתכוונת. ותתגלה מידת התפארת שביהדות המעשית בכוחה לאלוהים. כלומר, בעצם הרב כאן דורש מכל אלה שחפצים בתחייה הלאומית לדקדק בקיום מצוות. זה גם נכון. אבל יותר מזה, הוא דורש מהם לדקדק בלימוד תורה. והוא דורש מלומדי התורה להעמיק בתורה. לא שהתורה תהיה סתם איזושהי התכנסות לתוך איזו סוגיה מסוימת, פלפולית, מיוחדת. למשל, אדם לומד את מסכת בבא קמא 5 שנים. אז מה זה אצלו התורה? זה שברים שנוקחים פרות. נו, אז זה מעלה או זה חיסרון? זה חיסרון. ברור. מה עדיף לדעת? את כל התורה או חלק מהתורה?
מה יותר טוב לדעת? כל התורה או חלק מהתורה? אתה לא עונה לי. אני שואל אותך, קודם כל, לפני למה גמרא אומרת את זה, אני רוצה להבין, מה יותר טוב לדעת, הכל או חלק? הכל, יפה. אז אם הגמרא מספרת לי על חכם אחד שהוא היה בקיא רק בחלק מסוים, זה חיסרון. והראיה שהגמרא מביאה את זה בקשר לשאלה מדוע הגשם ירד אצלו, למרות שאנחנו בקיאים יותר ממנו. נכון? בסדר? אז זה חיסרון. ובאמת תורה שהיא מתמקדת אך ורק, למשל יש אנשים שכל התורה אצלם זה דיני איסור ויתר. צריך לדאוג לקשרות, למקוואות, לבתי כנסת, לבתי מדרש. זה מה שצריך לדאוג. נכון? כלומר, מועצה דתית. האם התורה היא מועצה דתית? האם הקדוש ברוך הוא יושב ראש המועצה הדתית העליונה של הקוסמוס? ואז יוצא שאת הקדוש ברוך הוא זה לא מעניין אותו, לא מדע, לא אומנות, לא פוליטיקה, לא כלכלה, לא מעניין אותו. אז מי ברא את כל זה? השטן? כן? או שמה ריבונו של עולם יש לו תוכנית לתיקון הכל. ואז התורה שאתה לומד צריכה להיות תורה שמקיפה את כל התחומים האלה. אם יש אדם שאומר אני חלש, אינני יכול לעסוק בכל. כחולשה זה בסדר. מותר לאדם להודות בחולשות שלו. מה שאסור זה להפוך את החולשה לאידאל. לומר, אין לך תורה אלא זו. או, וזה פיתוי שקיים. הרמב״ם כותב בפרקי משה שיש אנשים שמכיוון שהם הצליחו מאוד בתחום אחד ולא בתחומים האחרים, אומרים שהתחומים האחרים הם מיותרים ולא צריך אותם. כן? מביא את זה על גלינוס. הקדוש ברוך הוא למה לא סופר דפים? צודק. זה לגבי אסטרטגיה של הלימוד. אבל מה המטרה? המטרה היא לדעת את כל הדפים. עכשיו, לא רק כל הדפים של הנגלה, גם כל הדפים של הנסתר, כל הדפים של הכל. כן, זאת השאיפה האמיתית. לפחות אם אדם רוצה לפסוק בענייני כלל ישראל, הוא צריך להיות שייך אל הכל. אם אדם רוצה לפסוק בענייני הלכות נידה או הלכות שבת, בסדר, מספיק. מה שהוא יודע. אבל שלא יתבע הנהגת האומה בגלל זה. כן. יש, אנחנו ממשיכים בדברי הרב. יש אשר ייקשלו החיים במהלכם ולא יעצרו כוח ללכת עם הציורים הרוחניים. זה נקרא חילונות. ויעף אז הרוח השואף להגשימה במעשה. אז תיוולד מבוכה והדעות מתפלגות. אמיצי הרוח יאמרו החיים הם עלולי מחלה, אבל גם עלולים לשוב אל הבריאות השלמה. וכל אשר יחובר אל החיים, יש ביטחון. כן, כלומר, זה האמת. נכון, אתה במצב של חולשה, אבל אתה עדיין מחובר. היה אפילו מקרה קיצוני. היה אדם בשם יעקב פרנק, שם רשעים ירכב, שהוא היה, עשה הרבה שטויות בחיים. באמת הרבה. וכאשר הוא השתמד, הבעל שם טוב בכה. למה הוא בכה? אמר, כל זמן שהוא מחובר, אפשר לתקן אותו. כן? זאת אומרת, יש עדיין איזה ניצוץ שמחבר, אבל כשהוא כבר גמר עם כל השטויות, הגיע, עבר לצד השני, אז כבר אין תקווה. כן, לכן הוא בכה. אז זה מה שאומר כאן הרב. אמיצי הרוח יאמרו, החיים הם עלולי מחלה, אבל גם עלולים לשוב אל הבריאות השלמה. וכל אשר יחובר אל החיים, יש ביטחון. מה זאת אומרת, יש ביטחון? יש... אפשר לשנות. מה? יש תקווה. האידאלים העיקרים, הגנוזים בחוויוני המעשים, מחויבים הם לצאת אל האור דווקא על ידי התגלמותם במעשים. אז תגיד, אדם לא מבין בדיוק מה הוא עושה כשהוא עושה מצווה פלונית, אבל אתה מחובר עדיין. בבוא הזמן, יתגלה מה גנוז שם. הם צריכים להאיר את כל חשקת החיים. והחושך... עדנה גדול הוא ורב מאוד. לא נוכל לומר עליהם שכבר גמרו את מלאכתם, נגמרו ובאו לתודתם. כן, תגיד, בגלל שאף אחד לא רואה את הגודל שבמצוות, אז לא נקיים את המצוות. לא נעזוב את הדגל.
ניסה ונסבול באהבה, נגלם בפועל במעשים את המחשבה הגדולה של הנשמה הישראלית, כאשר החלה האומה לעשות, מאז התחילה לראות חיים כלליים שלה. מתי זה היה? מעמד הר סיני. ואם הסבל כבד יותר משכבר הימים, הלו כדאית היא המגמה לשאת בעבורה עול. הלו זה כבר יצאנו מהחוג של עמים ילדים קלי דעת הקצים בפעולות רציניות שאין הנעתן בצידן. איננו מבוקרים בדעת ורגש אישי מלא. יודעים איך לחיות ואיך לישא במנוחת לב וחפץ כביר את עול החיים לשם מטרה גדולה. אף על פי שעודנה כמוסה, סופה להיגלות. כן? לכן כאן הרב מתנגד לשיח המתחבר. כן? השיח המתחבר אומר ככה, תשמע, אני לא מתחבר לזה. לא מדבר אליי. אז מה אם לא מדבר אליך? תעשה, מה? מישהו שאל אותך, האם אתה מתחבר או לא? זה מצווה. כן? יחד עם שאיפתנו למגמה העליונה ולהחזיק לעומתה את היסוד המעשי, אם ייכשל כוחנו והמסע המעשי המחכה למילוי כוח בהיגלות בו ועל ידו האור האידיאלי הגדול, יהיה במשך הזמנים כבד יותר מדי מפני כישלונה של האומה, נטור לנו עצות נכונות על פי רוחה של נשמת האומה עצמה, על פי דרכה של תורה במילואה, להקל את המעמסה. בסגנון כזה שלא ירדה לציור הרוחני מפעולות שאיפתו גם רגע בגלל ההקלה המוכחת. כלומר, הרב, לפעמים אנחנו מחפשים קולות. כן? כלומר, מחפשים קולות כי אנחנו מבינים שלעם ישראל קשה. אז אתה אומר, תינוק שנשבע ועוד כל מיני דברים כאלה, ושאתה דחק. יש. אבל לא בגלל ההקלה, אנחנו ויתרנו על המגמה. כלומר, אתם מרגישים פה איך שהרב חי במתח בין החובה ההלכתית לבין העובדה שהיהדות המעשית מופיעה בצבעים קודרים. כן, הרבה מאוד הלכות, הרבה מאוד עניינים קטנים שלא רואים בהם את הזוהר של הרעיונות. ומה שמשך ביקורת מצד העולם החילוני של אותם הימים, שאמר, הנה, יהודי ירושלים המיושנים האלה אינם דואגים לא לבריאות ולא לעוצמה ולא לגבורה ולא לחוכמה. מה? הם גם לא נראו במיטבם, והרב קוק צריך להגן עליהם, להסביר שאלה הם המחשקים העוטפים את הקודש, אבל הקודש כולו זוהר, כן? ולכן לא לעזוב את זה. אבל אתם צריכים קולות, נמצא לכם כמה קולות. זה מה שהוא אומר. כשפוגמים את הרעיון, כשמתרחקים על ידי השיקוע בקטנות החיים הרגילים, מרוממות המחשבות העליונות שהן מחוללות המעשים הגדולים, ושן גנוזות בתוכם בגניזה אלוהית עצומה. כלומר, כשלא עוסקים בטעמי המצוות, ממילא הולכים המעשים ונפגמים. ערכם משתפל והדרם הולך ומועם. עד שהם מתגלים בצורה קצופה, המעוררת כפידה ושיממון, תחת שהעוז וההדר הוא לבושם הטבעי להם. וכשהמעשים נפגמים לעומת זה, הולך הרעיון ומתרחק, עד שהוא נהפך למין מחשבה קלושה. כלומר, אם המעשים נופלים, אז גם המחשבות הופכות להיות מחשבות בערכיות כאלה. כן, מחשבות אפילו על גבול האמונה התפלה, או סתם רגש דתי רוחני כזה כללי. המעוררת גם היא בוז מכל איש מעשה מצד מרחקה מן החיים, ומצד רפיון כוחה לפעול עליהם. כן? זה מתאים לערב תשעה באב, נכון? אומר הרב, כדי למצוא תרופה לעומת מצב היום זה, לעומת מחלה כזאת האוכלת את שתי הקצוות של החיים ומלא ניחר תוכם, אנו צריכים להתאמץ בכל היכולת. בשמירת המעשים לחבבם ולאמצם מצד אחד, אבל לא לעמוד על תחום זה בלבדו. מאומה לא ניסה בעמלנו אם לא נצרף אל רוממות המעשים, את ההשבה אל תעופת הרעיון העצור וגנוס בהם. כלומר, חייבים ללמוד את טעמיהם של המצוות. אם יישארו המעשים מצוות אנשים מלומדה, לא לבד שלא יועילו, אלא גם ישפילו עוד את הרעיון, וסוף שיפלות הרעיון להיגמר בביטול המעשים. כלומר, אם אתה מסכם את כל היהדות כולה בשורה של חובות הלכתיות, זה יגרום שבסופו של דבר גם את ההלכות לא יקיימו. אבל לא ניבהל כלל מהמפחידים אותנו מתעופת המחשבה. האומרים שאנו מתאמרים לעלות מרומי שחקים בין סולם.
כן, יש כאלה שגידו, טוב, תשמע, אל תתחיל מחשבות גבוהות מדי, כי אתה טיפול. לא כן, יש לנו סולם, מוצב ארצה, וראשו מגיע השמיימה. מהו הסולם? המאור שבנשמתנו. בנשמת הכלל ובנשמת הפרט, אשר יתעורר יפה על ידי אור גנזי תורה. כלומר, ילמדו סתרי תורה, אז מתוך כך יתבררו המהלכים המאפשרים לחבר את העולם הרוחני העליון האידיאלי, יחד עם המעשים היותר מצומצמים וקטנים. במילים אחרות, מה רוצה כאן הרב קוק? שילמדו אמונה. בסדר? אז אפשר, כדי לקצר, פשוט לעשות דילית על כל הפרק ולכתוב, חשוב ללמוד אמונה. אבל הרב קוק הוא יותר מעמיק ממני, הוא מסביר לנו מדוע זה חשוב. הוא מתאר מצבים של דלדול הכוחות, גם מצד המעשי, גם מצד הרוחני, בגלל שלא עוסקים בחיבור ביניהם על ידי הסולם, כשהסולם הוא ההוד שבנשמתנו. כן. זה חלק מהלימוד. לא אמרתי אמונה, אמרתי לימוד אמונה. לימוד אמונה, לימוד אמונה זה דיסציפלינה שלמה בתורה. כן? למשל, פעם היית אומר למישהו, לפני 300 שנה, זה חשוב שתניח תפילין. והוא אומר, מה יוצא לי מזה? עולם הבא. כן, באמת, אני אומר, תקבל עולם? כן, תקבל. טוב, זה כדאי, מניח תפילין. היום אתה בא למישהו ואתה אומר לו, תניח תפילין. הוא אומר, תשמע, אני מתעסק בדברים יותר רציניים מהשטויות האלה, אני רוצה לפתור את בעיית הרעב בעולם. ואם לא תסביר לי, איך הנחת התפילין הזאת תפתור את בעיית הרעב בעולם, אני לא מניח תפילין. מה הוא עשה? הוא הפך את התפילין שלך לקטנות, לעומת האידאל הגדול שלו, של הטיפול ברעב בעולם. מצד האמת, פתרון שאלת הרעב בעולם תלויה בהנחת תפילין. אבל צריך לבדוק איך. לא מיסטיקה, כן? איזה מין אמונה תפלה, שאני קושר משהו מסביב ליד, ואז אנשים כבר לא רעבים. צריך להיות איזשהו קשר בין הדברים. ההסבר הוא פשוט מאוד, אגב. למה יש רעב בעולם? כי אין מה לאכול? זה לא נכון, יש מה לאכול. כל המשאבים קיימים. אז למה מושקעים המשאבים? כוח, ביטחון, מלחמה בעצם. למה העולם משקיע את כל האנרגיה שלו בדבר שהוא בסופו של דבר הרסני, הרס? כוחות ההרס גוברים על הכוחות של נתינת החיים. ויש יש יצר הרע. בסדר, אבל תמיד היה יצר הרע. יש גם יצר הטוב, אז למה יצר הטוב לא מנצח את היצר הרע? כי בני אדם מרגישים שהיצר הרע זה העיקר בעולם, זה מה שמנצח. ולמה הם חושבים את זה? בגלל שבאופן קיומי הם מרגישים שהם לא בני חורין. ואז הטבע משתלט עליהם. אם בני אדם היו מאמינים שהחירות זה דבר אמיתי, אז הם היו מגבירים את היצר הטוב על היצר הרע. ואז האנרגיות, אמצעי הייצור, היו מושקעים בלפתור את בעיית הרעב בעולם ולא בהרס העולם. אבל מה מודיע לבני אדם שיש חירות בעולם? מי אמר שזה רציני בכלל? עובדה, הייתה יציאת מצרים. הייתה יציאת מצרים, אז אפשר לצאת מעבדות לחירות. יש חירות בעולם, זה לא בלוף. יש אפילו חירות מן הטבע, היו ניסים. אבל איך אני אזכור דבר כזה? פשוט, תניח תפילין כל יום. בעצם זה שיש הנחת תפילין כל יום, זה זכר ליציאת מצרים. אז יש תקווה שתיפטר בעיית הרעב בעולם. רוץ להניח תפילין. מה זה? שמה ש? לא, השאלה היא מה התוכן של המצווה הזאת? מה תוכן המצווה הזאת? התוכן של המצווה הזאת דווקא לגלות את החירות. איזה עבדות? ההפך. איך אמר רבי יהודה הלוי? עבד השם הוא לבדו חופשי, כי הרי כאשר אני עבד של משהו, אני עבד של אדם או של רעיון או משהו כזה, אז יש גורם חיצוני שמשתלט עליי. לעומת זה, אם אני עבד השם, אני פוגש את עצמות החיים שלי, את מי שגם בראה אני. יוצא לפי זה שעל ידי קיום מצוותו אני מגלה את החירות. או? ולכן דווקא זה חשוב מאוד. זה השאלה שהוא ישאל וזה מה שעניין לו. זאת אומרת שברור שחייבים לפתח אורות, כלומר תפיסות גדולות, שיסבירו מהו היחס בין אותם המעשים הלכאורה מגוחכים וקטנים, לבין המגמות האידיאליות הגדולות. ואומר הרב באורות התשובה, היום הדור הגיע למצב כזה שכל פרט הבלתי מקושר לגודל הכללי אינו מניח את הדעת. ולכן הפתרון האמיתי הוא אך ורק הוספת דעת.
אבל הוספת דעת ברצינות. זה נקרא לימודי אמונה. כן, זה רק דוגמה, כן. זה משתנה באדם לאדם. כמה ללמוד אמונה, כמה ללמוד גמרא, כמה ללמוד, זה לא משנה. אבל עצם הידיעה שהנושא הזה הוא חשוב, ושהוא חלק אינטגרלי של לימוד התורה, ושבלעד איזה אין תורה, אז זה מה שישנה את הכל. בכלל, יש הבחנה פה בין כמות לאיכות. מבחינה כמותית, מה שעיקר בלימוד תורה זה ש"ס ופוסקים. מבחינה איכותית, מה שעיקר בתלמוד תורה זה לימודי אמונה. כי זה המקום של הראש. אז הראש הוא קטן ביחס לשאר הגוף, אבל הוא העיקר. אבל ראש בלי גוף זה לא עוזר הרבה. נכון? טוב. אני אחזור על שאלתך. למה אני אמרתי גנזי תורה זה לימודי אמונה ולא אמרתי קבלה? פשוט, כי כתוב כאן אור גנזי תורה. יש הערה של גנזי תורה. המקור עצמו, ודאי שצריך שתלמידי חכמים הראויים לזה יעסקו בזה. כשזה הופך להיות מדע פופולרי, זה לא עובד. זה הופך להיות קבלה בגרוש. נכון? ויש דברים כאלה. נכון? טוב. ואז זה הופך להיות איזה משהו כזה ניו אייג'י, כזה נחמד, אבל תיקון עולם אין מזה. טוב, פרק ז'. ממעמקי הגניזה של הנשמה ניקח את האור אשר יחיה את העם כולו לעמידו על רגליו. כלומר, אומר הרב, הנה, זה בעצם ההמשך המתבקש מהנאמר בפרק הקודם. אם רוצים להעמיד את האומה על רגליה, אנחנו צריכים להשתמש בחומרים מיוחדים לזה. החומרים המיוחדים הם גנזי הנשמה. כן, כלומר, זה קשור גם לדיאגנוזה של הרב קוק לגבי מצב הדור, במאמרו הנקרא מאמר הדור המפורסם. ששם הרב מסביר מדוע הדור הגיע לאן שהגיע. דור נופל וזה. אומר הרב, היה אפשר לחשוב שזה בגלל יצר הרע. כן? למה אדם אינו מקיים את מצוות התורה? כי מצוות התורה מגבילות, ויצר הרע רוצה לעשות מה בראש שלו, ולכן הגיעו לכפירה. זאת דיאגנוזה, לפי הרב קוק, לא נכונה. ואיך הוא יודע? בגלל שהוא רואה שהדור שבו הוא חי, אם מסתכלים עליו באופן פנימי, רואים שהוא מונע על ידי יסודות אידיאליסטיים ולא על ידי יצר הרע. נכון שאחרי שאדם מכוח הקושיות האידיאליסטיות שלו הגיע לאן שהגיע, גם יצר הרע עולה טרמפ, אבל הוא לא נקודת המוצא. כלומר, החידוש של הרב ביחס לדור, לראות שנקודת המוצא של מחלת הדור זה הראש ולא שאר האיברים, לא הרגליים ולא הלב ולא הבטן, אלא יש משהו אינטלקטואלי, שכלי, שצריך בירור. ולכן אומר הרב, כל זמן שאתה לא תפתור את הבעיה הזאת, לא פתרת כלום. לכן אומר הרב, ממעמקי הגניזה של הנשמה, משם, ניקח את האור אשר יחיה את העם כולו להעמידו על רגליו. כוח החיים הולך הוא מתגבר, הוא פורץ לו את נתיבותיו. אבל אנו צריכים לחקור את תוכנית רוחו. מה זה כוח החיים הולך ומתגבר? אנו באנו ארצה לבנות ולבנות בה. נכון? זה כוח החיים הולך ומתגבר. זה שכוח החיים הולך ומתגבר והוא מתפרץ בלי כיוון, זה לא אומר שאין לו כיוון, אלא שהוא לא יודע את הכיוון. אז תפקידם של תלמידי חכמים לברר מהו הכיוון. בסדר? זה מה שאומר כאן. השאיפה, בעצם מה השאיפה הפנימית, כאן הרב מחדש חידוש עצום, בשביל מה עם ישראל חוזר לארץ, הוא רוצה לחדש את הנבואה. השאיפה לרוח הקודש עליון, רוח הקודש המדמה לרוח גיבורים, מזורי כוח אלוהים שהיה לנו בימים מקדם, בעת
אשר הכירה האומה את עצמה בגלוי, היא מתגברת והולכת. דרך הזרמתה היא פורצת גדרים. היא מוחקת צורות של תמימות רגילה. כלומר, כל הדתיות הקלאסית, התמימה, הולכת ונהרסת. ומאבדת על ידי זה אוצרות חיים נשגבים. ולכאורה נשאר המצב היום. כריח מכאן ומכאן. כלומר, אתה הרסת את הדתיות התמימה הטובה שהייתה. לרוח הקודש לא הגעת. אז מה אתה נשאר עכשיו? שומם. ואז זה חברה ללא מטרה. חברה מדרדרת. אומר הרב, אבל אין זה כי מעבר. כמה זמן לוקח מעבר? זה יכול לקחת הרבה זמן. יש אנשים שאמרו שהרב פוק היה נאיבי, הוא חשב שאוטוטו עם ישראל חוזר בתשובה. אם הוא היה רואה מה שקורה היום, היה חוזר בו. לא, הרב פוק יודע מה זה מעבר. מעבר זה ארוך, אבל זה מעבר. אין זה כי מעבר. תכף אנו צריכים לגשת אל ההזרחה העליונה של אור החיים הנובע ממקורו הניסה ממרום מראשון, שידביע בכוחו צורה איתנה ממולאה בגבורת קודש יותר מכל מה שהתמימות הבינונית שאינה מוארה כל צורכה מאור הקודש התאור יכולה ליתן. כלומר, הרב כאן הוא תובעני כלפי מי? גם כלפי הציבור החילוני, אבל גם כלפי הציבור הדתי, שלא יסתפק בבינוניות. אם הוא יסתפק בבינוניות, המעבר יהיה ארוך מאוד. כן? יוצא לפי הרב שיש שני מסלולים אפשריים לדור. או להפוך מדתי בינוני לחילוני, ומשם לקודש העליון, או לעבור מדתיות בינונית ישירות לקודש העליון. אבל להישאר בבינוניות זה בלתי אפשרי. זה ילך ויעלם. מה? מה קרה? מה, כאילו זה פי הרב קוק, הוא אומר, ברור לו להישאר בבינוני, אין דבר כזה. זה לא יקרה, זה בלתי אפשרי. כן, אז כאילו, אם בן אדם דוגמה סתם, עדיף או שהוא יהיה ככה או שהוא יהיה ככה? לא הבנתי. אם אדם הוא סטטי, סתם אתה אומר, האם אדם יש לו בחירה להשתנות? כן. לא, הוא לא רוצה להשתנות, סתם דוגמה לצד הקיצוני, לצד המהותי של האדם. מה שה... אז הוא... אז עדיף שהוא יהיה חילוני כאילו? לא עדיף, זה מה שיקרה. לא, אבל אמרת כאילו ממילא הוא ירד... הדתיות הבינונית אין לה עתיד, זה מה שאומר הרב. אולי תמיד יהיה לך איזה גרעין קטן של בינוניות, זה ימשיך. אבל בגדול זה כבר לא ינהל את העולם. זה מה שהרב מתאר. הרב לא אומר, זה לא שולחן ערוך כאן מה שהרב אומר. הרב מתאר מהלכים היסטוריים. מה יקרה במציאות? בסדר? טוב. מה זה? דתי בינוני זה מי שאיננו רוצה לדעת את השם. ולדעת את השם זה להבין כיצד הקדוש ברוך הוא פועל בעולמו. הוא פועל בעולמו בכל השטחים. אחד השטחים המאוד משמעותיים שבהם הקדוש ברוך הוא פועל בדור האחרון זה מדינת ישראל והציונות. אין, אפשר להתעלם מזה. אבל זה קטנות. מה? נכון. אז מה? היא צריכה להיות עוד יותר גדולה, היא צריכה להיות אוניברסלית, נכון. כלומר, יש תפקיד אוניברסלי למדינת ישראל, וזה מה שהמאורעות, למשל, של צוק איתן, מכריחים אותנו להגיע אליו. כי אנחנו היום עומדים מול מתקפה הרבה יותר קשה מהמתקפה הצבאית, מבחינה מסוימת, המתקפה המוסרית של העולם, שטוען שאנחנו נאצים ומעלה. כן? היטלר כלום לעומת מדינת ישראל, כן? מה שאתה שומע מנשיא טורקיה, כן? ראש ממשלת טורקיה, שאמר את זה היום. כן? זאת אומרת אנחנו צריכים לדעת לגלות מי אנחנו ומה אנחנו, מה בנו לעשות בעולם. לא רק עבור עצמנו, כדי להרגיש טוב עם תת יסברך, אלא כיצד אנחנו באים לתקן את העולם כולו, מלכות שדי. וזה ודאי תפקידה של הציונות, לא תפקידו רק של הרוקד בכיכר. כן. גם אפילו דתי מסורתי, לא רק חרדים. כן? לא רק החרדיות היא בינונית. יש הרבה צורות תחומי בינוניות. טוב. האידיאלים שבמקור ישראל הולכים ומתגלים. כן? כלומר,
ההיסטוריה היא זירת ההתגלות של האידיאלים. מחיים הם את הרוח המוכן לקבלם בעוצם רעם גבורתם, והם דורשים מתפקידם לכונן עבורם כלים. כלומר, יש לך אורות, זה מושגים קבליים, כן? יש אור וכלי. אם יש הרבה אורות, צריך הרבה כלים. לא יהיו כלים, תהיה פה שבירה. נכון? לכן אומר הרב, זה מחייב אותנו לפתח כלים. כלים רבים. מה עם הכלים? נשמות בריאות. של דור רענן. יושב על אדמתו. ועזור בגבורת ישע ימינו. ולכן יש נשמות חדשות. כתוב, אין הקדוש ברוך הוא נכנס בירושלים של מעלה, עד שיכנסו ישראל בירושלים של מטה. יוצא לפי זה שצריך להיכנס ירושלים של מטה, בשביל ליצור כלים. וזה מסביר מדוע, ומה זה ירושלים של מעלה? זה נשמות מיוחדות. זאת אומרת שיש נשמות מיוחדות שיורדים לעולם, רק אחרי שישראל נכנסים לירושלים של מטה. וזה קרה במלחמת ששת הימים, שאז ישראל נכנסו לירושלים של מטה. ומאז יש נשמות גדולות בעולם. במיוחד בדור של אלו שנולדו אחרי מלחמת ששת הימים, שאנחנו פוגשים נשמות ענקיות עם תפיסה רוחנית שלא הייתה כמותה לפני כן. מה? מה לא הבנת? אני אמרתי. לפני כן היו נשמות קטנות. מה זה נשמות גדולות? מה זה נשמות קטנות? נשמות קטנות זה נשמות שכדי לבצע את התפקיד שלהם, די להם ברוחניות קטנה. בתפיסות דתיות או רוחניות קטנות. למשל, תפיסה אומרת, כדאי שתניח תפילין כדי שיהיה לך גן עדן. זה רוחניות קטנה. בסדר? זה לגיטימי, אבל זה קטן. נשמות גדולות הן נשמות שאפילו מוכנות לוותר על העולם הבא שלהם לתקן את העולם, כמו משה רבנו, שאמר, הקדוש ברוך הוא אמר לו, אתה תהיה גוי גדול במקומם, נוותר על העולם הבא. כן? זאת אומרת, יש, למשל אצל גיבורי ישראל, חיילים. לפעמים יש חייל שלא מאמין בחיי העולם הבא, לא מאמין בהישארות הנפש. ואף על פי כן הוא מוכן למסור את נפשו בשביל הכלל. זה סימן שיש לו נשמה ענקית. שהניסוחים הדתיים הרגילים של חיי העולם הבא לא מספקים אותו. בגלל גדלות נשמתו. כן? כלומר, בכלל, זה ראינו באורות המלחמה. שכדי לעסוק גם באור הקודש וגם במלחמה, צריך בשביל זה נשמה מאחדת. כן? פעם יהודי, המטרות שלו היו סך הכל מאוד מצומצמות. הוא היה צריך לעבור את העולם הזה בשקט, בלי לעשות הרבה רע, עם כמה מעשים טובים, מגיע לחיי העולם הבא. ומה עם תיקון העולם? לא עניין אותו. זה היה של הגויים, שהגויים יטפלו בזה. אבל עכשיו אנחנו הגענו למצב שישראל נכנסו לירושלים של מטה. אז זה מחזיר אותנו אל הזירה המעשית של העמים. ואז אנחנו צריכים נשמות גדולות כדי להוציא אל הפועל את התוכניות שלנו. מובן? בסדר. אוקיי. זה מה שאמרתי. טוב. אז אני שוב חוזר פה לדבריו של הרב. האידיאלים שבמקור ישראל הולכים ומתגלים. מחיים הם את הרוח המוכן לקבלם בעוצם רעם גבורתם, והם דורשים מתפקידם. לכונן עבורם כלים, כלים רבים, נשמות בריאות של דור הענן, יושב על אדמתו ועזור בגבורת ישע ימינו. זה הנשמות האלה שמופיעות מאז מלחמת ששת הימים. אמרתי גם קצת לפני כן היו כל מיני הופעות מיוחדות של נשמות גדולות בין בוני הארץ. המקדש, הנבואה והמלכות וכל תכסיסיהם. הרב רואה לי מרחוק. שולחים עלינו את קוום. כמו ההקרנה שלהם. אנחנו מוארים מן המקדש העתידי, מן הנבואה המתחדשת. את אורם הזרוע בארץ חיים. קרניים מידם לנו. כן, לפי העיקרון הידוע של הרב, שמה שחשוב זה העתיד, יותר מאשר העבר. במיוחד ככל שהדורות מתקדמים, אנחנו יותר מושפעים מן העתיד, מאשר מה שאנחנו מושפעים מן העבר.
אז קרניים מידם לנו, כלומר מהמקדש, הנבואה והמלכות. גלי אורותיהם מקים על עפעפינו הסגורות. כן, לא מקים על עינינו, אלא על עפעפינו. העפעפיים סוגרות את העיניים, נכון? איך אומר הנביא? מי עיוור כי אם עבדי. כן, כלומר, עבד השם הוא עיוור. ומי עיוור כמלאכי יש לך. הסגורות בכל משך זמן הגלות, הממסמסת את הכל. הננו נקראים להיכון, כלומר להתכונן, לקראת האור הגדול הזה. לדעת מה אנו ומה תפקידנו, מה נשמתנו בכל איתנותה דורשת מאיתנו. הרוח הגדול והנעלה, השואף לגדולי גדולות, הוא, רק הוא, מחזיק את החיים ואת האנושיות בהודה וגבורתה. לא רוח קטנה, שאיפות קטנות. זה לא יעזור, זה לא יקדם שום דבר. פעם, אחד הרבנים, נגיד, הרב סולובייצ'יק, הוא גדל באווירה של מה שנקרא אגודת ישראל. אגודת ישראל, כלומר הרבנים, גדולי תורה, שהיו חרדים, והוא ביום מן הימים החליט שהוא עובר למזרחי. והוא מסביר באחד מספריו מה היו השיקולים שלו לעבור מאגודה למזרחי. מה? כן, כל זה. הוא מסביר שמה שהיו לו שתי נקודות, שני שיקולים שהכריעו אצלו. השיקול האחד הוא שחבר'ה, צריך להיות מודרני. כן? אי אפשר להישאר כל הזמן בגטו. צריך להיות מודרני. שיקול השני, מדינה זה טוב. מה רע במדינה? זה מצוין שיש מדינה. עד כאן שני השיקולים. מה חסר שם? הגאולה. זאת אומרת, יש עמדה זהירה, רתיעה, ביחס לגודל של האידיאלים הגנוזים. זה לא שהוא שולל, הוא אומר, אני לא יודע, זה קו של רחמנא, לא מבין בזה. כן, כן, ברור. אז אני מתקרב. הרב אומר, לא. אם אתה לא מדבר על מה שיש מאחורי הפרגוד, דהיינו, המקדש, הנבואה, המלכות, מלכות השם שמתחדשת, אתה לא נותן את הכוח העיקרי למהלכים. כן, יש פה מחלוקת מהותית, הייתי אומר. ברור? אז זה מה שכתוב גם פה. כן. הננו נקראים לאיכון, נקראת האור הגדול הזה, לדעת מה אנו ומה תפקידנו, מה נשמתנו בכל איתנותה דורשת מאיתנו. הרוח הגדול והנעלה השואף לגדולי גדולות, הוא, רק הוא, מחזיק את החיים ואת האנושיות בהודה וגבורתה. מתאימה עם גבורת החיים המלאים, שממלאים גוויות מלאות דם בריא, גוויות הכוונה גופים, כן? המילה גוויה בעברית מודרנית זה אדם מת, אבל בעברית של הרב גוויה זה אדם חי. כן? גוויות מלאות דם בריא וחיל עצום, מרץ כביר וצהלת חיים אדירה, היא רק גבורת הרוח, בעתן עליונותה הזורחת ועולה על האנושיות בכוח העוז של ישראל, ההולך ומתבלט בחיינו בהתפרצם עתה בזרם של הנטייה להתקוממות האומה על אדמתה ההיסטורית. כן? כלומר, כל זה גנוז בציונות. באין מטרה לגבורת החיים, כלומר, אם אתה לא תדבר על המטרה העליונה, הקודש המתגלה ביסוד התחייה הלאומית, תלך הלוך ונמוג, חילה ימעט, והיא תתנוון ותצעד אל הבליה הנכונה לפניה במורד. כן, הרב כאן מזהיר את הציונות החילונית מפני אפשרות של נפילה. וגבורת החיים העליונה המאותרת בכלל, בקהל עם, היא מופעת במטרתה הנכונה לפניה בחיינו אנו, בחיים התוכיים שלנו, שבשביל כך אנו חיים וקיימים, נלחמים ומנצחים. כן. כן. ודאי שהוא פרסם את זה. הדברים האלה פורסים. בוודאי. בוודאי. הדברים האלה פורסמו בימיו. בהתחלה כשהוא כותב, הוא כותב בינו לבין עצמו, אבל אחר כך בנו, הרב צבי יהודה, ערך את זה במחברות ופרסם. עוד בימיו. היו גם דתיים שקראו את זה,
ואמרו שהרב קוק אפיקורס. כן, גם כאלה. לא, זה בגלל שזה היה גדול מהם. כן. לא, על הרב קוק אמרו בציבור החילוני שהוא אדם נאור. הוא אדם נאור, ולא, לא הבינו אותו, אבל אומר הרב משה צבינרי הזצל, הוא שואל, הוא כותב מאמר, הוא אומר, קצת אחרי פטירת הרב קוק, אומר, שואלים את מי הרב קוק הציל? ועונה הרב משה צבינרי, אותנו. זאת אומרת, אילמה להו, היינו בצד השני. אז אפשר להגיד את זה, כן? זאת אומרת שמי הם החילונים שקראו את הרב קוק? הדתיים. אפשר להגיד את זה, כן? טוב, זה, איך קוראים לו, יוסף בן שלמה, זיכרונו לברכה, אמר פעם, הציונות החילונית יש לה רק אידיאולוג אחד, פילוסוף אידיאולוג אחד, זה הרב קוק. כן. טוב, אפשר גם את זה להגיד. אם הנשמות כל כך גדולות, איך זה שמדינת ישראל מתנהגת נכון להיום כעם הכי רוחי וחלש בעולם, משחרר מאות מחבלים תמורת גופו של חייליו, הנשמע כדבר הזה? יש מחלות מיוחדות לנשמות גדולות. ככל שאתה יותר גדול, אתה עלול יותר להיפגע מווירוסים מסוימים. זה דווקא סימן לגדלות. כן, זה לא שההתנהגות היא ראויה, אבל היא נובעת מגודל רוחני שלא מוצא את הנתיב שלו. כן, מדברים על מוסריות. מוסריות זה דבר גדול. זה שלא יודעים מהי המוסריות, ולכן מעתיקים אותה מאיפה שיודעים, מהמוסר הנוצרי, אז בסדר, זה, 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 זה רע, זה צריך תיקון, אבל זה לא פוגע באבחון של הדור כנשמות גדולות. מובן? שלומי. טוב, עוד שאלות? כן. מה השאלה? מה? איך זה שהרבה מהציבור לא לומדים את הרב קוק? אבל הציבור החרדי כאילו. אז הם לא בסדר. לא, לא, למה כאילו? מה האידיאולוגיה שלא לומדים את זה? כי הם לא בסדר. הם מפחדים. כן? אומר הרב קוק, שמע, הוא... פעם מישהו אמר, היה אחד מהגדולים שאמר, שהרב קוק היה אמנם אדם גדול, אבל אהבת ישראל שלו העבירה אותו על דעתו. ואז סיפרו את זה לרב צבי יהודה קוק, והוא דפק על השולחן ואמר, אבא זצ"ל לא הייתה לו אהבת ישראל. אלא, היה לו עומק הבנה במהותם של ישראל. הוא מבין את הדברים לעומק. זה ניתוח מדעי, זה לא ניתוח רגשי. כן? אני יהודי, אתה יהודי, בוא נאהב אחד את השני. נכון שאתה לא שומר שבת, אבל בכל זאת יש בך איזה משהו טוב. זה לא ככה, כן? זה משהו הרבה יותר עמוק, ולא כולם מסוגלים לתפיסות האלה. נכון? יש אפילו תפילה שאומרים אותה 3 פעמים ביום. ותחזנה עינינו בשובך לציון. סימן שיש סכנה להיות עיוורים, נכון? בזמן שהקדוש ברוך הוא שב לציון. אז צריך להתפלל שכשאתה שב לציון, שיהיה לנו עיניים לראות. כי לפעמים האור הוא גדול מדי, אז הוא מסנבר. ואז חושבים שזה חושך. כן? טוב, עד כאן להיום. שלום, זמן טוב.